Rabbeinu Ohev Osi. קורא לי אהובי, אחי. חזק ואמץ מאוד, וחזק עצמך בכל הכוחות. אל תחוש ואל תסתכל כלל, אם אתה רחוק מאוד. אם כל זה כנגד זה תדע, כל תנועה יקרה מאוד. צריך להיות עקשן גדול לבלי להניח אין מקומו, כי כל הנפילות והירידות בהכרח צריכים לעבוד. צריך להיות קשן גדול בלי להניח את מקומו, כי כל הנפילות והירידות בהכרח צריכים לעבור. כי קודם שנכנסים בשערי הקדושה, צריכים לעבור בכל זה כמו הצדיקים האמיתיים. כי קודם שנכנסים בשערי הקדושה, צריכים לעבור כל זה כמו הצדיקים האמיתיים.